Le Premier ministre David Ben-Gurion, l'un des fondateurs de l'État d'Israël, disait que l'avenir du pays dépendait de sa capacité à faire fleurir ses déserts. 60 ans après la création de l'État hébreu, le Keren Kayemet continue d'agir pour que ce rêve devienne réalité. En effet, le KKL finance des programmes pour le développement des régions désertiques d'Israël. L'un de ses projets est la route de la paix. Cette route construite par le KKL, le long de la frontière israélo-jordanienne, relie les principaux terrains agricoles des communautés qui vivent dans les localités de l'Arava. Cette route représente bien plus que le développement d'infrastructures dans cette région aride. Il s'agit aussi d'un vaste projet de création de foyers de population et de fructification de l'agriculture désertique. Littéralement, il s'agit de faire fleurir la région. המועצה האזורית ערבה התיכונה היה לה רעיון לגשר בין כל היישובים פה באיזה דרך צדדית שתעזור לחקלאים לעבור ולתלמידים לנסוע לבתי ספר ולגני ילדים בלי לנסוע על כביש הערבה. אז זה דרך שבעצם מקשרת בין כל היישובים פה, דרך צדדית, וגם דרך גישה לחקלאים, לשדות שלהם ולמאגרי המים. דרך השלום, היוזמה שלה הייתה של המועצה האזורית ערבה, בשיתוף קרן קיימת, הביצוע היה קרן קיימת. העיתוי היה לקראת הסכם השלום בשנת 94. צריך לזכור שהכל נעשה במסגרת של פרויקט שנקרא נגב של צמיחה, של קרן קיימת, שגייסו הרבה מאוד כספים לטובת עבודות פיתוח בנגב, ובמסגרת הזאת גם דרכים וגם מאגרי מים, שעשינו פה די הרבה מאגרי מים. והדוגמה שאפשר לראות פה זה את הדרך, את הכביש אספלט, דרך הביטחון צמודה אליו, והיא ממש 2-3 מטר מסימון הגבול. סימון הגבול פה נעשה בשנת 94 עם הסכם השלום, והדרך בעצם הולכת לאורך הגבול. קרן קיימת עשו עבודה נהדרת, עשו 2 מצפורים לאורך הדרך שמשקיפים על החקלאות שבערבה. חלק מהדרך הוא מעל נחל הערבה וחלק מהדרך בתוך נחל הערבה. אז עשו 2 מצפורים שמשקיפים על החקלאות לאנשים שבאים ואפשר להסביר להם על החקלאות של המושבים באזור, איזה חקלאות הם עוסקים ואיך חממות וגידולים של תמרים בעיקר. וכמו כן עשו 3 מאגרי מים לאיגום המים שמגיעים בשיטפונות אחת לכמה שנים, כי דרך השלום חוצה את נחל שיזף ונחל נקרות, והנחלים האלה זורמים ממערב למזרח, מגיעים לנחל ערבה וזורמים לים המלח. La route de la paix est devenue un axe majeur, jouant un rôle clé dans l'augmentation de la production, ainsi que dans l'efficacité du rendement agricole dans le désert. Actuellement, la région aride de l'Arava produit plus de 60% de l'exportation totale de légumes et reste en tête de la production de melons, tomates, dattes et poivrons. Nous avons visité les champs d'Amishacham près de la communauté agricole d'Enyav. Cette visite nous permet de comprendre comment la route de la paix constitue une aide unique et efficace pour l'industrie agricole en secteur désertique. עיקר החקלאות בערבה, כמו שאתם רואים פה מאחוריי, זה ירקות לייצוא, במקרה הזה זה פלפל. זה הגידול הדומיננטי בערבה. יש בערבה למעלה מ-15,000 דונם של פלפל. וצריך שיהיה חקלאים עם ידע ויכולת להתמודד עם החקלאות בערבה, כי החקלאות פה מאוד מיוחדת. ואם במקום שהיינו קודם הייתם מסתכלים על הצד הירדני והצד הישראלי, אז רואים שצד אחד ריק, שממה, וצד אחד היה שממה והיום זה ארץ פורחת. למשל, יש הרבה חקלאים שהם מתפרנסים מבתי אריזה, מפקינג האוזס, וזה היום תעשייה מאוד רצינית פה. התוצרת יכולה לעבור היום ממושב אחד למושב שני לצורך אריזה ומשלוח לחוץ לארץ, כאשר יש לנו דרך שאפשר עם עגלות וטרקטורים לנסוע ממקום למקום, וזה מה שעושים, בין עידן לבין חצבה לבין ענייו. זה היום כאילו אזור אחד, כאשר יש דרך שירות, ולא צריך את כביש הערבה עם משאיות, אלא אפשר לנסוע עם טרקטורים ועגלות. זה מאוד עוזר. Le long de ces 24 km, la route de la paix longe les falaises de l'Arava et fait face à la majestueuse chaîne de montagnes de Jordanie. En effet, cet axe se trouve à proximité de la frontière qui sépare les 2 nations. Comme son nom le suggère, il n'est pas seulement bénéfique aux habitants de cette région désertique, mais représente également un pas historique dans la coopération agricole entre l'État hébreu et l'État jordanien. אנחנו מחפשים בעצם שיהיה יישום להסכם השלום, כי רק גבול שקט זה לא מספיק, והגבול הוא יחסית שקט. ואנחנו מחפשים פרויקטים שאפשר יהיה לעשות בשיתוף פעולה. אחד הפרויקטים שמדובר כבר די הרבה זמן זה מכללה משותפת בין ענייו לחצבה על הגבול עצמו, ושתעסוק בנושא של לימודי מדבר, תואר שני ותואר שלישי, בנושא של מים ולימודי מדבר, שזאת בעיה לכל המזרח התיכון,
וזה בעצם יכול להוסיף מאוד לשלום. כל צד יעזור לצד השני. יש לנו גם תחנת מחקר פה, שגם קרן קיימת משותפה בה, שעושים הרבה מאוד ניסיונות בחקלאות, שיכול לעזור לשני הצדדים. Le centre de développement et de recherche agricole se trouve dans la localité de Yaïr. Ses recherches portent sur les dernières techniques spécifiques aux cultures du désert. Ce centre témoigne de la manière dont le KKL prend part au développement des régions désertiques israéliennes. תחנת ניסיונות יאיר, זהו שם של המקום, והתפקיד של התחנה שלנו הוא בעצם לתמוך בחקלאי האזור. אנחנו תומכים בהם הן בגידולים שהם מגדלים היום, מבחינת ידע וטכנולוגיות חדשות, ומביאים גם גידולים חדשים לנסות להרחיב את הגידולים שמגדלים פה באזור. דרך השלום שנסללה מחברת בעצם את היישובים שלנו כאן, תורמת לנו מאוד לתושבים שחיים פה באזור, משפרת את היכולת מעבר שלנו מיישוב ליישוב, ובתקווה שהיא תוכל להוות בסיס להרחבת ולעבות את היישובים שקיימים באזור שלנו. בעתיד, אם קרן קיימת תמשיך לתרום, כמו שתרמה בהקמת פרויקטים כמו דרך השלום, אני מקווה שאנחנו נוכל להגדיל את האוכלוסייה שמגיעה לכאן, ונוכל להרחיב את מספר התושבים שחיים בערבה, ונהנים מהידע שאנחנו מספקים פה, ומתפרנסים בכבוד בחבל ארץ הזה. Les habitants sont optimistes quant au futur du désert de l'Arava, mais aussi sur le rôle que peut jouer le KKL à l'avenir. Le 50e anniversaire des implantations israéliennes de l'Arava est aussi l'occasion de se rappeler le passé de cette région. אנחנו חוגגים השנה בעין יהב 50 שנה להתיישבות פה באזור, זה באמת הזדמנות טובה לחגיגה, ועברנו באמת הרבה מאוד דברים בשנים האלה, עד שאני חושב הוכחנו שאפשר לעשות את הנגב כגן פורח ואזור מאוד מצליח, בעיקר בחקלאות שלו, ושישראלים יכולים באמת לממש הרבה מאוד יצירתיות, הרבה ידע והרבה שכל, לעשות חקלאות מאוד מודרנית. והעובדה שהיום מחפשים אותנו בכל מקום בעולם כדי לעשות פרויקטים עם שותפות של להעביר את הידע שיש פה בערבה, זה כמובן החלום של בן גוריון. אני אישית באתי לכאן באמת בגלל שמדינת ישראל הייתה מדינה חלוצית. אנחנו המשכנו את החזון הזה של החלוציות. הבנים שלנו באים לכאן כי הם אוהבים את המקום הזה, והם חושבים שזה חשוב, וצריך לפתח את הנגב. והזרוע הביצועית הייתה, ואני מקווה שתישאר, זה קרן קיימת, שהיא בעצם זרוע שלוקחת גם תרומות של העם היהודי לטובת היישוב של הנגב. Avec des projets comme la route de la paix, le KKL reste fidèle à l'esprit pionnier qui prône l'innovation et le progrès en Israël. Avec la construction de nouvelles infrastructures, l'arrivée de fonds pour le financement des toutes dernières recherches ou bien l'avancée de la coopération entre Israël et son voisin jordanien. Le KKL réalise sous toutes ses formes le rêve de David Ben Gurion de ne pas seulement faire fleurir le désert, mais aussi de mettre ce savoir au service de la planète.